נראה בהרחבה את כל התקרית ונשמע על החוויות שלך, אבל קודם כל נתעדכן מה קרה שם היום בשטחים. בחברון על אף המתיחות הרבה התקיימה עד לא ידע של המתיישבים, וציפי ברנד שלנו הייתה שם. שלום. שלום גיא. נו, שמח בחברון. כן, האמת, פורים שמח בעיקר לכוחות הביטחון. הרבה מאוד חיילים ושוטרים יפתחו היום את תהלוכת הפורים של אנשי היישוב היהודי בעיר. האמת שהיום בחברון נרשם יום מתוח, אבל עדיין יותר רגוע מאתמול. עיקר הפרות הסדר היו בתפר, באזור התפר בין H1 ל-H2, ונשמע חלק מהדברים שאמר לנו קודם לכן מח"ט חברון. אני חושב שכפי שצפינו, הפרות הסדר נמשכו גם היום. ייקח עוד זמן עד שהשטח יירגע. זה תלוי בהחלט באיפוק שלנו, בנוכחות שלנו ובשיתוף הפעולה עם הפלסטינאים להרגעת המצב. כן, המתנחלים הבטיחו להימנע מפרובוקציות בעד לא ידע, הם הצליחו לעמוד בזה? כן, פחות או יותר, האמת שרוב המתנחלים לא התחפשו, מי שהתחפש היו בעיקר הילדים, אבל עדיין יכולנו למצוא פה את אותו ילד שהתחפש לברוך גולדשטיין, שאימא שלו הצדיקה אותו ואף התפארה בזה. Who are you dressed up as? Baruch Goldstein. Because I have to rehearse the events. האמת שגם היין היחיד שאפשר למצוא בחברון ובקריית ארבע שמחולק במשלוחי מנות, זה אותו יין שנקרא יין ברוך, ותמונתו של ברוך גולדשטיין מוטבעת עליו, אבל עדיין רוב המתנחלים לא התחפשו. יכולנו בין אותם תחפושות פרובוקטיביות למצוא גם תחפושת של אחד שהתחפש ללאה רבין, ותחפושת דווקא נחמדה של ילד שהתחפש לשמאלני. כן, התושבים הערבים גילו איזושהי התעניינות? לא, האמת שהצבא לא אפשר שום מגע בין היהודים לערבים. אפילו ערבים שחיים באותו שטח שחיים בו היהודים לא הורשו להיכנס לאזור, רק מבוגרים וכאלה שלא צפויה מהם שום סכנה, פשוט חצו לחלוטין בין היהודים לערבים על מנת שלא תיווצר פה איזושהי מהומה. ציפי ברנד, בחברון, תודה רבה לך. כן, כי אנחנו רוצים גם לשמוע מה קורה בצד הפלסטיני. יורם בינור היום בבית לחם. שלום יורם. שלום גיא. מכאן זה נראה כמעט שקט. לא שקט בבית לחם. מהבוקר עד שעות הצהריים היו כאן הפגנות די קשות. הייתה תהלוכה של תלמידים, הסתערו אפשר לומר על החיילים באזור מחסום קבר רחל, יידו אבנים. בצהריים התפרסמה כאן הידיעה על שחרור החיילים הישראלים שהיו מעורבים בתקרית תרקומיה ממעצרם. גל המהומות כאן התלהט מעט, נזרקו בקבוקי תבערה. אבל מה שמעניין שבשעות אחר הצהריים מוקדמות, בסביבות השעה 3 לערך, הגיעו שני שוטרים פלסטינים, אמרו לחיילים הפלסטינים סטופ, הכל נגמר, ובמחי יד אחת הכל נגמר תוך שנייה, והחיים חזרו למסלולם כמו שאנחנו רואים כרגע כאן מאחריי. בחברון גם היו מהומות, הם פוזרו על ידי שוטרים פלסטינים ואנשי ההתערבות המהירה של המשטרה הפלסטינית. היו גם באזור בית לחם תקריות של יידויי אבנים, אבל זה היה נקודתי, יותר שחרור לחץ מאשר התפרעויות קשות. הנוכחות של המשטרה הפלסטינית הזו יספיקו גם מחר? אני חושב שכן, המשטרה הפלסטינית יכולה ויוכיחה את זה להפסיק את ההתפרעויות שהיא רוצה. המדיניות הפלסטינית כרגע ברורה, לתת למפגינים להוציא קיטור, אבל לא לתת לדברים לגלוש מעבר לכלל שליטה. צריך לזכור שהפלסטינים מאוד חוששים מפרובוקציות של מפגיני חמאס ואופוזיציה בכלל. לגבי מחר, מה שרגיש זה התפילות. אם התפילות יעברו בשקט, אפשר יהיה אולי לומר בזהירות גדולה, אז הכל בסדר בינתיים. יורם בינור בבית לחם, תודה רבה לך. תודה רבה, גיא. ומי שהרגיש את הזעם הפלסטיני על גופו, לפחות על מכוניתו, משה חסדאי, שלום. שלום וברכה. הרגיש וגם ירה בחזרה. כן, בשלב הרביעי של ההתפרצות הזאת. כן. אז בואו, אנחנו ערכנו, היו שם כמה צוותי טלוויזיה, הם לא צילמו ממש מקרוב, כיוון שהם בוודאי גם כן פחדו קצת מאבנים. אנחנו ננסה לשחזר, אתה ראית קטע קצר שאנחנו כבר הראינו לך, ותכף נשמע מה התחושה מעבירה לך, אבל קודם כל נבין מה בדיוק קרה שם. כאן אתה עוד לא בשטח, זוהי מכונית צבאית שנמלטת ממטח האבנים, זוהי מכונית משטרה. הנה, זה עדיין לא אתה. זה עכשיו אני. הנה אתה. המכונית שמסומנת בחץ. כן. מה קורה בשלב הזה? זה השלב הרביעי של ההסתערות עליי. השלב הראשון היה כשהגעתי לצומת, זה נראה לי בכלל הפגנה, היה שם עדשה של מצלמת טלוויזיה. חשבתי זה ממש הפגנה. כשהם התחילו לתקוף את המכונית שלפניי, הבנתי שהעסק רציני הרבה יותר, ואז הרמתי את מכשיר הקשר, מכשיר הברק, ומיד דיווחתי
למוקד בנימין. תוך כדי שאני מדווח, הם גילו שאני בעצם היחידי שנשאר מולם. והם ננעלו עליי. מה שהם עשו זה שכל הנחיל הזה, שכלל בערך 100 איש, פשוט זרם עליי. ומה שאתם ראיתם בסרט זה בעצם מה שנקרא כוח אחר לפנים. זה 15-20 חבר'ה שהגיעו ממש עליי, ומה שהם עשו זה בעצם הם פעלו בצורה קצת מתוחכמת, הייתי אומר. הרחוקים יותר עשו ארטילריה, פשוט זרקו עליי אבנים רבים מאוד כדי להכניס אותי לתוך המכונית. תשמע, מפה זה נראה כמו התקפת אבנים. כן. למה לא ברחת? כולם נוסעים אחורה, למה אתה לא נוסע אחורה? אז בשלב הזה שהם תקפו אותי, היו מאחורי רכבים, לא יכולתי לנסוע רוורס. קדימה לא יכולתי, כי כל הנחיל הזה זרם עליי מקדימה. אז לא היה לי לאיפה ללכת. מה שהייתי צריך לעשות זה לחכות שהאחורים יחלצו לאחור. בינתיים אני הייתי צריך להדוף את המתקפה של אלה שרצו ריצת עמוק אליי. המטרה שלהם הייתה ברורה. הם רצו לתפוס אותי ולהוציא אותי. אני רואה, פשוט יכולת לנסוע עכשיו אחורה, רואים אותך סוגר את הדלת. שים לב, בשלב הזה אני צריך להדוף אותם, ואז התפנה מאחוריי מקום, ואז נסעתי. תכף תראה איך אני נוסע מיד, אתה רואה? לא חיכיתי. מיד שהדפתי אותם, ראית חיילים? נסעתי אחורה. ראיתי חיילים, אחרי שחילצתי לאחור, חילצתי לצומת שלפנים, שהייתה לפני הצומת הזאת, צומת בית הדין הצבאי, ושם גיליתי את אלה שאיכשהו יצאו משם. והצטערתי לגלות שהם לא הגיבו. הרגשת מופקר? לא הרגשתי מופקר, זה לא הרגשות שהיו לי באותם רגעים. באותם רגעים היה לי יצר אחד בלבד, לא יצר הרג, אלא יצר של להתקיים, פשוט לשרוד, לצאת משם בחיים. זה הדבר היחידי שהנחה אותי. פחד. לא, שום פחד. הקדוש ברוך הוא גלגל אותי למציאות הזאת בלי הכנה, ככה שנכנסתי לתוך הנחיל הזה, מיד לתוכו. לא ממש בלי הכנה, בכל זאת אתה קצין בצבא הגנה לישראל. כן, לא, אבל לאירוע הספציפי לא התכוננתי אליו, אלא נכנסתי ישר לתוך הנחיל הזה. ופשוט הייתי בנועל קרב. עשיתי מה שתרגלו. פגעת במישהו? אני לא ראיתי שפגעתי, אני לא כיוונתי דרך כוונות. זה 2 מטר. לא, אני לא כיוונתי, אני כיוונתי בין הרגליים. אני גם עשיתי קורס אזרחי של ירי מבצעי, ואני גם בצוות הכוננות היישובי נגד מלחמה בטרור. אם הייתי רוצה לחסל שם מישהו, הייתי יכול לעשות את זה. רואים שמישהו ממש לפניך נופל. אני לא ראיתי את זה תוך כדי, אני לא שמת לב עליו בכלל? לא, אני לא חיפשתי את זה. אני פשוט, באותם רגעים, הדבר היחידי שהבנתי שהם הולכים להינעל על הרכב, ומה שאני צריך לעשות זה להרתיע. אז עשיתי 4 הרתעות. הרתעה ראשונה, דרכתי את הנשק, הרתעה שנייה, הוצאתי אותו מחוץ למכונית, הרתעה שלישית, יריתי באוויר מעל הראשים שלהם, זה לא רואים כאן, וזה השלב הרביעי, שכבר הם היו עליי, זאת אומרת, הגיעו ל2-3 מטר, ואז הייתי צריך לראות בין הרגליים בשביל לצאת משם חי. משה חסדאי, תודה רבה לך, טוב שאתה כאן איתנו, תודה. ברוך השם. אנחנו נעשה כמובטח את אותו מעבר חד כדי ככה להמשיך עם אווירת היום, בכל זאת, פורים והעיר תל אביב, עמדה